אדוני היושב-ראש, אנחנו בשבוע האחרון התעסקנו עם שבעה צווי הריסה שהיו גם בעוספיא וגם במע'אר, והשייח מואפק טריף יכול להעיד מאחראי לנציג הירוקים, לנציג הרשויות המקומיות, לנציג המנהל, לנציג מנהל התכנון, כדי לפתור את הבעיה. העדה הדרוזית אף פעם לא גזלה אדמת מדינה. העדה הדרוזית תמיד הלכה בשלום ובאחווה עם כל העדות וגם על העמים. אנחנו רוצים לחיות בכבוד, המדינה היא מדינה שלנו. העם היהודי הלך ביחד עם העדה הדרוזית עוד לפני קום המדינה, ואנחנו מאז 56 משרתים חובה בצה"ל, ועשינו את הכל כדי שהמדינה הזאת תמשיך להתקדם, להתפתח ותחיה בביטחון מלא. אבל לא יעלה על הדעת שבזכויות אנחנו נשאר מאחור, נשאר סוג ב'. אין תעשייה בכפרים שלנו. כל הזמן אמרנו שאנחנו במדינה מתקדמת חיים 60% ממשכורת אחד. לא נותנים לצעירים שלנו להתקדם, להיות מנכ"לים וסמנכ"לים ולהוביל את המערכת הכלכלית במדינת ישראל. אחרי שאנחנו פושטים את המדים אנחנו הופכים להיות סוג ב'. אלה לא סיסמאות ואלה לא דיבורים, אתם תשמעו אותם בכל מקום. טוב. אנחנו בונים על האדמות שלנו כי מישהו ישן בעמידה ולא תכננו לנו. וכפי שאמרתי, אנחנו לא גוזלים שום אדמת מדינה. לכן המדינה הזאת קמה כדי לבנות, לא כדי להרוס. זה לא מתאים לדמוקרטיה הישראלית, זה לא מתאים לציונות, זה לא מתאים לאף אחד לשלוח את צו כדי להרוס את ביתו. זו ההרגשה הכי קשה שיכולה להיות. טוב. אני שמח, אדוני, המילה האחרונה, אני שמח, אדוני היושב-ראש, שהיום דחו את ביצוע הצווים ונותנים הזדמנות לראשי הרשויות לסיים את התכנון, כי ככה צריך לחיות בדיוק קיום אמיתי ברווחה חברתית, לתת כבוד לכל אזרחי המדינה, ואני מקווה שלא נדע יותר צרות. תודה רבה.